שמי שמואל בוגלר, נולדתי בהונגריה בשנת 1929, להורים מאוד דתיים ומשפחה מרובת ילדים. היינו בסך הכל 10, אני העשירי, בן הספונים. הוריי, אבי מרדכי בן יעקב, נולד בהונגריה ב-1900. אמי, היא קראו לה רייזר, היא נולדה בקרפטיה הרוסית, שפעם זה היה הונגריה, פעם זה היה צ'כיה, ועכשיו זה אוקראינה. היא נולדה ב-1888. בכפר, שם הכפר בודרוק קרסטור. העיירה הזאת הייתה, או יותר נכון, כפר קטן, שבערך היו כ-3,000 נפש, מזה כ-1,000 נפש יהודים. הוריי עסקו בעופות וביצים, דהיינו, היו נוסעים מדי 3 פעמים בשבוע עם עגלה רתומה לסוסים, כמובן סחורה לכפרים, לשווקים, לירידים, כדי לקנות מהאיכרים את מרכולתם. והיו באים הביתה עם לולים מלאי עופות, ואז היינו מזמינים את השוחט, השוחט היה שוחט את העופות. לא היינו עשירים, אבל היינו משפחה מאוד מאוד מאושרת ומאוד מלוכדת, וכמובן שהייתה מאוד דתית, כפי שאמרתי בהתחלה, עד כדי כך שאבא לא התיר לנו לקרוא ספרות הונגרית. היינו צריכים, הבנים היינו צריכים לעסוק רק בענייני תורה. אבל לבנות הוא התיר לקרוא ספרות הונגרית, כדי שלא תטיילנה ברחוב, שתהיינה בבית ולקרוא בבית. אבל היה משהו יוצא דופן, וזה מתקשר לציונות. היה ספר של זאב ז'בוטינסקי, שתורגם להונגרית, ואת זה הוא התיר לנו לקרוא. עד כדי כך ששני אחים שהיו עדיין בבית, היו מפקדי קן של ביתר, בעיר הבירה. ילד יהודי בגיל 3 הוא כבר צריך ללכת לתלמוד תורה, לחיידר קראנו לזה. ואחרי שגדלנו, אז כמובן שהיינו צריכים ללכת לבית הספר גם. הייתי קם ב-5 בבוקר, רצתי לחדר, ויותר מאוחר שהייתי כבר בבית הספר, הייתי צריך לרוץ מהחדר הביתה לארוחת בוקר, לרוץ לבית הספר, ולגמור את הבית ספר וכיתה מעורבת, לבוא הביתה, לאכול ארוחת צהריים, לחזור חזרה לחיידר. ב-7 בערב הייתי מגיע הביתה אחרי ארוחת ערב, אז הייתי צריך לשבת ולעשות שיעורי בית מבית הספר. האוכלוסייה ההונגרית בכלל היו שייכים לדת הקתולית ברובם. היו גם פרוטסטנטים, אבל האנטישמיות פרחה בכל המדינה וגם בכפר. לא היה יום שיהודי לא הותקף, ובדרך כלל היהודים היו בורחים. אם הגוי הרים ידיים, היהודים הרימו רגליים וברחו, לא עמדו כנגד הגויים האלה. אבי ז"ל היה חריג במידה מסוימת, לא במידה מסוימת, בהרבה. הוא הלך עם מקל תמיד, והמקל הזה שימש לו גם ככלי להגנה עצמית. וכאשר הותקף, הוא היה מחזיר מכה אחת אפיים, לא ברח,
ובערב, בשעה 7 בערב בערך, כאשר היהודים גמרו להתפלל בתפילת מעריב ועוד למדו שיעור בתורה, אז אותם היהודים שהיו גרים עד לבית שלנו, היו מצטרפים אל מרדכי בוגלר, משום שידעו שהוא יגן עליהם, ואכן כך קרה. הייתה תנועה פשיסטית בשם צלב החץ, וגוי אחד שהיה שייך לאותה התנועה, פנה אל אבא ורצה לסחוט ממנו 1,000 כסף הונגרי. זה היה כסף רב, אז יום אחד, ביום ראשון אחד, הופיעו ז'נדרמים, לא הייתה משטרה כחולה, רק ז'נדרמים, והם אסרו את אבא, הובילו אותו לאורך הכפר באזוק באזיקים, ואני ראיתי את התמונה הזאת. עליי זה השפיע מבחינה פסיכולוגית, שאם הייתי תלמיד טוב בחדר, ויותר מאוחר הייתי תלמיד טוב בבית הספר גם, פה איבדתי את כושר הריכוז שלי, משום שאני ראיתי את התמונה של אבא שאיך שמובל על ידי ז'נדרמים, הזוג באזיקים, ועצם הדבר שאבא לא בבית, הוא נמצא במאסר, זה השפיע עליי מאוד, ואני כל הזמן חשבתי רק על אבא ועל התמונה שראיתי אותה. והוא השתחרר כעבור שנה וחצי בדיוק לחגיגת בר המצווה שלי. המלחמה פרצה ב-1939, ואז כמובן ליהודים כבר בפולין היה לא כל כך טוב, והרבה מאוד פליטים הגיעו מפולניה לחיות בהונגריה. אנחנו התכוננו, הכנו את הבית לחג הפסח. נגמר הניקיון, יום שישי היה ערב חג, וכשהלכנו לבית הכנסת לתפילה חגיגית, שבדרך כלל הייתה מלווה בשירה, בחזנות, אז הפעם התפילה כבר לא הייתה כל כך חגיגית, וכנראה שהיהודים התחילו לחשוש שמשהו עלול לקרות עם היהודים. גמרו מהר להתפלל, חזרנו הביתה לעשות את הסדר פסח כהלכתו, היינו רק 5 בבית. וגם את ההגדה של פסח כבר לא קראנו כל כך בנגינה, בשירה, אלא גמרנו לומר את ההגדה וזהו. החג נגמר, חג הפסח נגמר, והנה מופיע השליח של המועצה המקומית, התאספו אנשים סביבו, ומוציא את הקלף וקורא את המודעה. על כל היהודים להתאסף למחרת בבוקר בבית הכנסת המרכזי, להשאיר את הבתים פתוחים ואת הכל הרכוש להשאיר בבית, ולא נאמר דבר לאן ייקחו אותנו, ואנחנו התייצבנו, כולנו התייצבנו בבית הכנסת המרכזי, למעט אותם הצעירים שנלקחו לפלוגות עבודות כפייה, ושלושה אחים שלי גם כן גויסו לפלוגות עבודות כפייה. ומופיע בפנינו ראש המועצה המקומית ומודיע לנו שיקחו אותנו מבית הכנסת, ייקחו אותנו לעיר המחוז, לגטו. על כל פנים, אחרי שראש המועצה עזב את המקום, המבוגרים פתחו את ארון הקודש, הוציאו את ספרי התורה, פרסו בבכי מר
ועברו תהילים ותחנונים כדי לבטל את רוע הגזירה. ואחרי שגמרו להתפלל, הוציאו אותנו הז'נדרמים וסידרו אותנו בשלשות, ומובילים אותנו 5 קילומטר לתחנת הרכבת, כאשר האוכלוסייה הלא יהודית עומדת כמשמר כבוד בשני הצדדים של הרחוב, היה רחוב מרכזי אחד, ושמחים כמובן שהנה הם מתפטרים מהיהודים המסריחים האלה, זה היה הכינוי שלנו, יהודי מסריח, בהונגרית בידוש ז'ידו, ובעיקר שמחו שהם ינחלו את הבתים שלנו, את הרכוש שהשארנו מאחורינו, והם מבלי עבר, הם יתעשרו פתאום. הגענו לתחנת הרכבת, ותחת ליווי כבד של ז'נדרמים, ובתחנת הרכבת מצאנו את הקרונות, קרונות נוסעים. הצפיפות אומנם הייתה גדולה, אבל הגענו לאחרי נסיעה קצרה מאוד, בסך הכל עיר המחוז, זה עניין של 35 קילומטר מהכפר, קראו לעיר המחוז שאטור אור יויהל. כאשר הגענו לגטו, פה הייתה לנו הפתעה. פעם הראשונה ראיתי חיילים גרמנים בחיילי אס-אס שחיכו לנו והצטרפו לז'נדרמים לשמור עלינו כדי להגיע מתחנת הרכבת לגטו. הגענו לגטו, השטח הייתה שכונה גדולה מאוד, שכונה יהודית, וכל השטח היה מגודר בגדר תיל, בקונצרטינות, והכנסו אותנו לדירות שהבעלים עדיין קיימים. הכניסו 2-3 משפחות נוספות למשפחה הקיימת. הצפיפות הייתה גדולה מאוד, אין מה לדבר על שינה, על מיטות, כי אי אפשר, לא היו מיטות, ואי אפשר היה להכניס מיטות לבית הזה. גם לא מזרונים, אלא קיבלנו סמיכות. אי אפשר היה לנהל משק בית, אי אפשר היה לבשל, לא היה מה לבשל, לא היה איפה לקנות מה לבשל. עוד מזל שההנהגה היהודית של הגטו הקימה מטבח ציבורי, וכל יום היינו באים למטבח הציבורי כדי לקבל איזשהו אוכל. עכשיו, אבא היה אז בן 53. היה לו זקן ופיות, ולמחרת הגעתנו קיבלו פקודה כל בעלי הזקן לגלח את זקנם, את הזקנים שלהם ואת הפיות. וזה השפיע עליו על ידי זה שבמשך החודש וחצי שהיינו בגטו, שערותיו הלבינו. היינו חודש וחצי בגטו. ניסו אלה המבוגרים, ניסו לקיים חיי יהודים כמו כרגיל, כפי שהיו רגילים, להתפלל 3 פעמים ביום, ללמוד תורה, ובלב הכי משהו לעשות, מה לעשות, לא היה במקום, לא הבידו אותנו. אחי ואני התנדבנו לעבוד במטבח הציבורי, כך שהיינו קצת עסוקים. בשבת, אחרי חודש וחצי, זו הייתה שבת של ברכת חודש סיוון, שזה היה לפני חג השבועות, ובאותו יום, אחרי ארוחת הצהריים, אחרי התפילה, נצטווינו להתייצב במרכז הגטו, ולקחו אותנו יד תחת שמירה כבידה לתחנת הרכבת. דחסו פנימה 75-80 לתוך קרון כזה קטן, וכשדחסו פנימה את כל האנשים, אז סגרו גם את הדלת של הקרון, ואפילו שמו מנעול על הדלת של הקרון, שלא נוכל לברוח. על כל קרון הייתה עמדה של חייל אס-אס שהוא שמר
שחס וחלילה דרך הישנבים שאנחנו לא נברח, והרכבת יצאה לדרכה. ארבעה ימים ערך המסע. במשך ארבעת הימים לא אוכל ולא מים לא סופק לדיירי הקרון. והיינו צריכים לעשות את צרכינו באותה חצי חבית שהייתה בפינה בגלל חוסר שירותים. ותארו לכם, נשים וגברים יחד, נעדרת כל אינטימיות, והיינו צריכים לעשות את צרכים בפרהסיה, בפומבי. כאשר הגענו ליעד הסופי והקרון התחיל להתרוקן, ראינו את הקורבנות הראשונים, תינוקות וסקינים, שנפחו את נשמתם כתוצאה מהמצב, מהחוסר אוויר וחוסר אוכל, חוסר שתייה. אז הסקינים והתינוקות לא יחזיקו מעמד. היעד הסופי היה כניסת הרכבת דרך השער של אושוויץ בירקנו, והרכבת עצרה ופתחו את הדלתות, קפצו פנימה חיילי אס-אס עם עלות בידם ובצעקות, הראוס, הראוס, החוצה, החוצה, מהר, מהר, לאוס, לאוס. אינני זוכר איך אני ירדתי, אם נזרקתי או ירדתי. על כל פנים, החיילים למטה מיד הורו לנשים וילדים ליצור טור, ולגברים טור נפרד, רחוק מטור הנשים. אנחנו היינו עייפים, בהלם, מזועזעים מעצם המסע, רעבים כמובן. לא הגענו למחשבה או לביצוע בכלל, אם חשבנו בכלל, אני לא זוכר שחשבתי על זה, אבל לא נפרדנו לא מאימא, לא מהאחות ולא מהבת דודה שהייתה עם שלושת הילדים. ואנחנו הגברים, ואני גבר בן 14, אבא מוביל, אחריו אחי חיים, ואני סוגר את התא המשפחתי הקטן, והולכים קדימה. כל השטח היה מגודר, ולא ידענו שהגדר הזאת מחושמלת, עד אשר אחד פרץ מהטור ישר לגדר, והוא נשאר תלוי על הגדר. אז ידענו שהגדר מחושמלת. ואנחנו הולכים בזירוזם של חיילי האס-אס, שמאחור הם דוחפים אותנו במכות, קדימה, מהר, מהר. והגענו לצומת דרכים, שפה עומד על ארגז קצין בכיר של האס-אס, והוא עם הנף של בוהן, הוא מראה מי שמאלה, מי ימינה. ולאבא הוא מראה ללכת שמאלה. ופה בשבילי הסימן הבטוח, הבדוק הייתי אומר אפילו, שאבא ידע מה זה ללכת שמאלה. למה? כי אבא שלמד בישיבה בגרמניה ידע גרמנית. והוא פנה לאותו קצין, הוא אומר, אני איך פינוך יונג, אני עוד צעיר, איך כאן אוכלוף, אני מסוגל לרוץ. מתחנן על נפשו. שום תחנונים לא עזרו, ואבא נאלץ היה ללכת שמאלה. זה מה שמחיב לי, שאפילו לא נפרדתי. בזה אני לא משתחרר. אני הייתי בין הסכונים, וזוכר רק את השבתות שהייתי הולך עם אבא יד ביד לבית הכנסת. והנה, אין לי אב, אין לי אם, נשארנו שתינו בים של אנשים זרים, אף מכר אחד מהכפר לא היה בסביבה שלנו. ואנחנו מוכרחים ללכת הלאה קדימה. ואותנו הפנה כמובן אותו קצין בכיר ימינה, ואחר כך הבנו שזה לעבודה ואולי לחיים, לשרוד.
אנחנו ממשיכים ללכת, מגיעים לצריף ענק. פה מצווים עלינו להתפשט ערומים כביום מולדתנו. בארבע פינות הצריף עמד אדם לבוש בבגדים מפוספסים ועורך תספורת לנכנסים לצריף. בכל אופן ביצע תספורת על הראש, מתחת לבית השכי ומהמפסעה. אחרי שגמרנו את התספורת, הכניסו אותנו לצריף גדול אחר לעשות מקלחת, כמובן ללא סבון, רק עם מים, מגבת לא קיבלנו. אחרי שגמרנו להתרחץ, ביצעו עלינו חיטוי, ואחרי החיטוי קיבלנו בגדים מפוספסים, ברט, ז'קט ומכנסיים, וזוג נעליים עם סוליית עץ בעובי של 2-2.5 סנטימטר, וגמרנו להתלבש על החזה מצד שמאל מספר, על הכתף מצד ימין אותו מספר, ובאותו רגע הפכנו להיות לא בני אדם, לא אין לנו שמות יותר, אנחנו מהווים רק מספר. וזה היה, אני חושב, שאחת הדרכים של הגרמנים לדכא את הרוח. אתה לא בן אדם, אתה בסך הכל מספר. היה כבר חושך בחוץ. כמה חושך, מה הייתה השעה, אינני יודע. כל פעמים הוציאו אותנו חיילי האסס מהמקלחת, מהלובי של המקלחת, ומונחים אותנו בסך, בשלשות, קדימה. לאן? אנחנו לא ידענו. הגענו לקצה של יער, ומתוך מהווה היער אנחנו רואים להבות אש כלפי השמיים, להבות ענקיות כלפי השמיים, שומעים זעקות שבר, זעקות מרים מצד אנשים חיים, ומליחים ריח חריכה של בשר. המשיכו להוביל אותנו ימין הפני, והובילו אותנו לאזור צריפים, שהיוו צריפי מגורים, והכלסו אותנו בתוך צריפים, חילקו אותנו לתוך צריפים. בצריפים היו אנשים כבר ותיקים, ותיקים יותר מזמן, אלה היו יהודים מפולין, ואולי גם אחרים. וכשנכנסנו לתוך הצריף הזה, בשני צידי הצריף, היו מיטות עץ על שלוש קומות, והיינו צריכים למצוא מקום, אנחנו מצאנו מקום בקומה השלישית. ביום השלישי, כשהגענו למסדר, אז התחלנו, עד שהקבוצות הסתדרו ביניהם, הסתובבנו קצת בין הקבוצות כדי לחפש מכירים. ואכן, מאחד הקבוצות מצאנו שניים שהם היו הרבה יותר מבוגרים מאיתנו. נעמדנו באותה הקבוצה, בגמר המסדר, כל הקבוצה הזאת הוציאו אותה החוצה, עוד עם אנשים אחרים, עוד עם קבוצה אחרת. היינו בערך כ-800 איש, הוציאו אותנו דרך שער צדדי, לא השער הראשי. היו שם פסי רכבת, על הפסים שוב קרונות מסע, אבל הפעם ללא גג, כך שבזמן הנסיעה אוויר היה למכביר. ודחסו אותנו לתוך הקרונות האלה, והרכבת יצאה לדרכה. נסענו הפעם רק יומיים, והגענו למחנה שנקרא מחנה עבודה, שם המחנה קיטליץ רבן. למחרת בבוקר במסדר חילקו אותנו, שיבצו אותנו ליחידות עבודה, לפלוגות עבודה. אחי שובץ קראו לזה יחידה הזאת קרוזה, תפקידם היה להקים מסילות ברזל, ואני שובצתי לקונרד, לחברה שעסקה בבנייה, בבניית בונקרים לצבא הגרמני במהווה היער. לא עבודה קלה, בפרט עם אותו אוכל הדל שאנחנו קיבלנו לאכול. ותפקידי היה לסחוב מהרימה למכונת הבטון שקי מלט כל היום, 8-9 שעות, כל שק שקל
50 קילוגרם, וכמובן שההפקה של המלט חדר דרך הבגדים המפוספסים האלה. במחנה עבודה היינו קרוב לשמונה וחצי חודש. לא חשבנו על שום דבר. אנחנו היינו אפתיים, אנחנו הלכנו בבוקר לעבודה. לא, אני לפחות לא זוכר על איזושהי מחשבה שעברה במוחנו. לא חשבנו על ההורים, לא חשבנו על האחות, לא חשבנו על שום דבר, אלא היינו טרודים בשרידה, בעבודה, עם הכינים שהעסיקו אותנו. אכלנו מהמזבלה קליפות תפוחי אדמה. הכל בעיקר כדי למלא את הקיבה, כדי לשרוד. היה זוג תפילין בצריף. וכשהיינו חוזרים מהעבודה, כל אחד בתורו הניח תפילין, אמר את הברכה, אבל זה הכל. זוכר גם שביום כיפור צמנו, למרות שהיינו כל הזמן בצום, אבל ביום כיפור בכל זאת צמנו. חוץ מזה, שום דבר, מה שקשור עם הדת, עם ההלכה, שום דבר, לא היה לנו ראש, לא היה לנו זמן, לא חשבנו על הדברים האלה. הכל עשינו כדי לשרוד. בהונגריה הייתי עוד קרוב לחצי שנה, וב-1946 היגרתי מהונגריה למחנות עקורים בגרמניה. בתחילת 1946 עברתי לאיטליה ומשם לקבוצת עלייה בלתי לגלית, והגעתי לקפריסין בחודש אוקטובר 1947. הייתי כבר 18 כשהגעתי ארצה. חפטת בנובמבר הגיע, חכזת החלוקה, זה מוצאי שבת. אחותי אומרת לי, שמואל, תהיה לנו מדינה. אתה לא שמח שתהיה לנו מדינה, אתה לא יוצא לרקוד. ואמרתי, אני שמח מאוד שתהיה לנו מדינה, אבל מחר תפרוץ מלחמה, זה היה מוצאי שבת. ביום ראשון היו ארבעת ההרוגים הראשונים בין נתניה לתל אביב. כעבור שלושה שבועות התגייסתי במחתרת. וקיבלתי פנקס אדום להתייצב לפלמ"ח. כעבור שבועיים, שלושה, קיבלנו צו גיוס, ובשיירת המזון האחרונה הגענו לירושלים. ואנחנו הגענו אחרי יומיים, הגענו בשיירה לגוש עציון. ועברנו שם את מלחמת השחרור. 13 למאי הגוש נכבש, ואנחנו ב-14 למאי הלכנו לשבי בעבר הירדן. Thank you.
עברתי את התלאות, ראיתי את המוות לא פעם בחיים, גם שם וגם במלחמת השחרור. והנה חזרתי כשלם ובריא, אם כי אחרי שנה וחצי מהשבי. אבל עיקר הנקמה שלי שהצלחתי להקים משפחה, רעייתי שעברה לא פחות ממני, מגיל 5 עד 11, הייתה בסיביר. והנה מצאנו את עצמנו והתחתנו, ואנחנו חוגגים את השנה ה-66 לנישואינו. נולדו לנו שני ילדים, בן ובת. נולדו 5 נכדות. התחתנו 4 וזכינו להשתתף בחתונה שלהם בשמחתם. זה הנקמה שלי. קוראים לי ניצול שואה. אני אומר שריד הפליטה. האמונה נשארה. אני הולך לבית הכנסת. אני מנסה לתת כבוד לזיכרונם של הוריי. היה לי נס פרטי, נס אישי, השיחה אישית, שבכל מקום איפה שהייתי, איפה שזרקו אותי, נפלתי על הרגליים. והחזקתי מעמד. בכל התנאים הקשים ביותר, ניסיתי להחזיק את הכוס החצי מלאה במקום החצי ריקה. אני מלא גאווה. מלא גאווה, קודם כל, בשום שיש לי את המדינה. יש לי את המדינה שלי, חזרתי מהשבי למדינה שלי. פתאום גויסתי לצהל, קיבלתי מדים, אני לבוש כחייל. אני מתגאה בזה שאני בכל אופן שרדתי, וזה מה שהפסקתי, והודות לכוח העמידה שלי, שהצלחתי מההתחלה עד הסוף לשרוד ולהמשיך הלאה עד כמה שאפשר.